רותם שושני תלווה אותנו במסענו לדרום אמריקה עם דוד ארז. אסף נחמיאס ישגיח על התנהגותנו כי הוא המנהל התורן. אני זוהר אביטן, האזנה נעימה. נו, אז דוד, אתה החלטת לקחת חופשה, שהיא תהיה חופשה נעימה. זאת חופשה מאולצת, וקודם כל אני רוצה לומר ערב טוב למאזינים, לך זוהר, לרותם, לכל האנשים באולפן, ותרשו לי לחרוג מהמנהג הקבוע שלי, ואני רוצה לפתוח ודברים לזכרו של חבר מעולה, קרוב, של הרבה אנשים פה באזור, ובמיוחד שלי ושל מרתה, שהלך לעולמו ביום ראשון האחרון. אריה קריימר, אף אחד לא יודע כמעט מזה, אבל לאונצ'ו, כולם מכירים אותו פה באזור, אדם משכמו ומעלה, ולא אומר אני זאת בגלל זה שהוא נפטר. כולנו ידענו ויודעים שלאונצ'ו זה מסוג אנשים שאם אפילו שאתה רוצה להתאמץ ולומר מילה רעה עליו, אתה לא תמצא אותה. הוא היה מוכר באזור גם בגלל פעילותו בתחום השחמט, והוא הקדיש את עצמו על מנת לנסות ולטפח הרבה ילדים בתחום הזה. לי אין אוצר מילים מספיק על מנת להקיף את כל העשייה של לאונצ'ו, שזה מסוג אנשים שתרמו למדינה בצורה מכרעת באותה עשייה קטנה שלא זוכה לכותרות. הוא דאג לטפח את תקן של התנועה הבונים בעיר קונקורדיה, והיות ואני נורא גם מתרגש, אני רוצה להקריא ואני מבקש לגזול רק דקה מהשידור על מנת להקריא מה שמרתה כתבה ביום הלוויה לזכרו של לאונצ'ו. לאונצ'ו מת, בדיחה לא מוצלחת, צמד מילים שלא נדבק. הלכת לי לאונצ'ו, חבר ידיד אמת, מאותה עיר קונקורדיה חמימה, מהילדות הכי תמימה של אז ועד היום אמר הזה. אתה לאונצ'ו היית תמיד עבורי שומר סוד נצחי, שותף שלי לחוויות חיים שכמעט זכו לחיות, שמעטים זכו לחיותם. שותף למפעל חיים משותף, החניכים. יצאנו ביחד לסיורים אומנותיים, למקביות, למען התנועה ולעולים לארץ שבחלקם היו מעוטי יכולת. אתה עם החצוצרה מזייף לתפארת ואני עם הכינור מבריחה חתולים, וחשבנו שאנחנו אמסטרונג ויש החפץ. האמנת בתמימות בעשייה התנועתית. התגייסנו להרחבת הפעילות התנועתית, ועל פי התוצאות כנראה הצלחנו. היום הצעירים ודאי היו לועגים לנו. אם היית רואה כמה חניכים שלנו לארץ מבחים כרגע את הסתלקותך. חניכים שלתפארת העם היכו שורש בארץ הזו והקימו משפחות, פיתחו את המדינה במגוון תחומים, גם בעיר וגם בכפר. איזה משפחות הקימו. היום חלק מהם הם כבר סבים. אחדים שילמו מחיר יקר ביותר כאשר היום לצערנו שייכים למשפחת השכול. איזה אסירי תודה הם. קיימו מפגשים שנתיים ושפכו לך ים של אהבה. יש שיר שאני בטוחה נכתב עבורך. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא. הקיבוץ היווה עבורך פסגת ההגשמה, ולמרות שלפעמים לא הסכמת עם חלק מהצעדים שננקטו, מעולם לא השמעת קול מריר. ובסוף הצימוק החשוב מכל עבורך, המשפחה, רחל, שושי, הדס, עמוס, הקלות והחתנים, הנכדים, היוו כל חייך ולהם הקדשת את כולך. לאחרונה ביקרנו לעתים קרובות בביתך עקב הנסיבות, וחשנו את הבית החם שבו חייתם תוך שמיעה של מוזיקה קלאסית וקריאה. עבורנו זה ביטא את השגרה העשירה והמכובדת בה חייתם. איזה כבוד הדדי.
משפט קצר עבורך רחל, החברות והמסירות שלך בימים הקשים שלא יד הגבולות, וחברות האמת ששררה ביניכם, ראויה לכל הערכה, ואני ודוד גאים שכזאת היא החברה שלנו. לאונצ'ו, כמו אז, גם היום, לנצח, אוהב אותך, מרתה. ואני ראיתי לנכון דווקא להשמיע כשיר ראשון, שיר שמבטא בדיוק את החלל שנשאר עם הסתלקולותו של אדולפו, של לאונצ'ו. השיר נקרא כאשר חבר מסתלק, נשאר חלל עמוק, שלא חבר קרוב או רחוק יכולים למלא אותו. No lo puede llenar la llegada de otro amigo. Cuando un amigo se va, queda un tizón encendido que no se puede apagar ni con las aguas de un río. Cuando un amigo se va, una estrella se ha perdido, la que ilumina el lugar donde hay un niño dormido. Cuando un amigo se va, se detienen los caminos y se empieza el duende manso del vino. Cuando un amigo se va, galopando su destino, empieza el alma a vibrar, porque se llena de frío. Cuando un amigo se va, queda un terreno baldío que quiere el tiempo llenar con las piedras del hastío. Cuando un amigo se va, queda un árbol caído que ya no vuelve a brotar porque el viento lo ha vencido. Cuando una כנראה יש תקלה בדיסק דוד, אבל השיר מדהים. ואני רוצה להזכיר דבר נוסף אחרון בשלב זה. לאונצ'ו היה חבר מפלסים מיום עלייתו לארץ, וזה היה ב-15 למרץ 1961, והוא נפטר ב-15 למרץ 2009. יהיה זכרו ברוך. עכשיו אנחנו, איך אומרים בתקשורת, במעבר חד לנושא המרכזי של היום, ומבחינתי זה באיחור של איזה שבוע שבועיים,
ואני רוצה להקדיש את התוכנית הזאת ליום הבינלאומי של האישה. אני חושב שאנחנו יכולים לקבל החלטה שכל יום הוא יום האישה. טוב, זאת בדיוק הגישה שלי בנושא הזה, ומי שמכיר אותי באופן אישי, שאני הרבה פעמים מתבדח על חשבון אנשים, אבל ברוח הכי טובה ולא בשוויניזם, אני חושב שהגיע בתוכנית הזאת העת להצדיע להן, ואני אומר שלא צריך לחגוג את יום האישה, זה עלבון לאינטליגנציה, כי צריך לציין את יום האישה. כי התהליך שקרה זה שאנחנו שכחנו בכלל מהו המקור של היום הזה. המקור של היום הזה בכלל מתרחש באמריקה ב-1870 לערך, כאשר קבוצת נשים שסבלו מאפליה, מעבדות וכל הרע שיכולים להיות בחיים, יצאו בהפגנה ענקית על מנת לתבוע את הזכויות שלהם. בגמר ההפגנה הם חזרו לעבודה ונשרפו תוך כדי עבודה במפעל הזה איפה שהם עבדו. כעבור מספר שנים, ליתר דיוק בסביבות 1905 בפינלנד, מישהו טבע את אלבונם והחליט לציין את היום הזה כיום האישה הבינלאומית. ואני טוען שביום הזה אנחנו צריכים לזכור שהאפליה המינית הכי גרועה שהייתה קיימת מאז ומעולם זאת אפליית המינים. ואני חושב שאנחנו חייבים מדי שעה לבחור את עצמנו מה כל אחד מאיתנו עשה על מנת ליצור את השוויון הזה. ולא ליצור מהיום הזה איזה יום של חגיגה שנהנים הסוחרים, בתי העסק לתכשיטים, מספרות, בתי קפה, כי בכלל זה לא הכיוון והמהות של היום הזה. והיום אתם לא תשמעו אף זמר בתוכנית שלי. היום כל הביצועים יהיו בידי נשים וענקיות, דרך אגב, וכל קנה מידה, אם כי חלק מהם הם לא כל כך מוכרות פה בארץ. אבל אני אתחיל עם הענקית מכולם, אותה מרצדס סוסה, שכתבה שיר שגם כמוקדש לאישה, האומר, כאשר האדמה תהיה שלי. ושם בין המילים היא טוענת שהיא גם כן רוצה לזכות בערך העליון, שהיא לא תיתן דין וחשבון לאף אחד, והיא תוכל לשכב ולהביא את הילדים כמה שהיא רוצה לעולם הרבה יותר צודק. Cuando tenga la tierra. Cuando tenga la tierra, sembraré las palabras que mi padre Martín Fierro puso al viento. Cuando tenga la tierra, la tendrán los que luchan, los maestros, los hacheros, los obreros. Cuando tenga la tierra, te lo juro, semilla, que la vida será un dulce racimo, y en el mar de las uvas nuestro vino. Tenga la tierra, le daré a las estrellas, astronautas de trigales, luna nueva. Cuando tenga la tierra, formaré con los grillos una orquesta donde canten
los que piensan. Cuando tenga la tierra, te lo juro, semilla, que la vida será un dulce racimo, y en el mar de las uvas nuestro vino. Campesino, cuando tenga la tierra, sucederá en el mundo, el corazón de mi mundo, desde atrás de todo el olvido. Secaré con mis lágrimas todo el horror de la lástima y por fin te veré, campesino, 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 dueño de mirar la noche en que nos acostamos para ser los hijos. Campesino, cuando tenga la tierra, le pondré la luna en el bolsillo y saldré a pasear con los árboles y el silencio y los hombres y las mujeres conmigo. ענקית באמת. כן. האפליה בדרום אמריקה היא מושרשת, והיא אפליה שמשנים, וטוענים יודעי דבר שהמקור של האפליה הזאת היא באה מהאמונה הדתית. יש לזכור שבדרום אמריקה ישנם שלושת הדתות המרכזיות, היהדות, שזה המיעוט שבמיעוט, הנוצרים, שזה הרוב המכריע, והמוסלמים, שבוא נאמר, כעת הם מתחילים כבר לגדול ולהתפתח מבחינת הכמות של אנשים. אנחנו ביהדות, למשל, ובוא נתחיל בעצמנו, אחר כך נדבר על אחרים, אנחנו יודעים שבעבר היו לנו נשים שהיו מפתח בהתפתחות של העם, כמו מרים הנביאה שהייתה שותפה למשה ואהרון ביציאת מצרים, יש לנו את דבורה הנביאה שהייתה שופטת ומצביעה. אבל לאחר מכן אנחנו רואים שבדת היהודית יש אפליה, שהגורמים הדתיים מסרבים לקרוא לזה אפליה, אבל בסך הכל אנחנו יודעים שהאפליה הזאת מקורה בשני גורמים, אחד בהלכה, והשני היא אפליה שבאה מתוך מנהג ומסורת. עכשיו, בעולם המודרני אנחנו יודעים שהעסק הזה מקומם, ויש זרמים ביהדות כמו הקונסרבטיבים, כמו הרפורמים, שרוצים לתקן את הדבר הזה. אבל יש כמה דוגמאות של אפליה שאנחנו בוודאי לא יכולים להסכים להם, וזה גם כן די משותף לארצות דרום אמריקה. לרוב הם לא יכולים לקבל תפקידי ביצוע, ובדת היהודית זה עוד יותר חמור, כי יש לנו מקרים, יש לנו הלכה שלא יכולות להיות עדות, פסולות לעדות, להשתתף במניין, יש כל מיני תפקידים שהם לא יכולות לבצע. למעשה, אם אנחנו הולכים לשורשים של התיישבות בדרום אמריקה, גם כן זה דבר שקיים. המקרה הכי בולט פה בארץ היה לפני כמה שנים, כאשר נבחרה אישה ליושבת ראש של המועצה הדתית בירוחם, אם אני לא טועה, זאת הגברת סמדר גרוס. לא, לאה שגדיאל. לאה שגדיאל.
ואז היא התמנתה ליושב ראש המועצה הדתית בירוחם, אם אני לא טועה, והרב שלוש הכרים את העסק הזה ופסל את הפסידה הטוטלית. לכן כששואלים אותי מה בין זה ובין מעמד האישה בדרום אמריקה, היום זה יום האישה הבינלאומי, אני אומר השורשים נמצאים שם, עוד מעט גם כן נתייחס למוסלמים ולנוצרים. ועיקר אני חושב שאנחנו צריכים לנצל את היום הזה על מנת לעשות חשבון נפש איתנו. אנחנו כעת נשמע שיר ששרה אחת הזמרות הפחות ידועות בארגנטינה אבל והצליחה בצורה בלתי רגילה בספרד, קוראים לה סילביה פצ'קו, והיא שרה סרנדה למקסיקו. Sepas que te quiero, tú a mí no me quieres nada, pero yo por ti me muero. Dicen que a tu fierrado que despierte de mis sueños, pero se han equivocado, porque yo he de ser tu dueño. ¿Qué voy a hacer si de veras te quiero? Ya te adoré y olvidé. Conseguirte necesito una fortuna, que debo bajar del cielo las estrellas y la luna. Yo no bajaré la luna ni las estrellas tampoco, como no tengo fortuna me querrás poquito a poco. ¿Qué voy a hacer si de veras te quiero? Olvidarte no puedo. Yo sé que hay muchos sabores y que sobra quien me quiera, pero ninguno me importa, solo pienso en ti, morena. Te has escogido y llorar no quiero verlo. Ya el pobre mucho ha sufrido, ahora tienes que quererlo. ¿Qué voy a hacer si de veras te quiero? Ya te adoré y olvidarte no puedo. אז היא שרה למקסיקו, לחירותה של מקסיקו. נכון, הסרנדה הזאת. דרך אגב, היה לי הכבוד ויחד עם מרתה לראות אותה, בהופעה שערכה שש שעות. שש שעות הופעה? הופעה, כן. פשוט מאוד היא התחילה עם השיר הראשון, התחילה ללגום לאט לאט מכל הבא ליד, למעט מים, ובשעה ארבע בבוקר, הוציאו אותה על כפיים, שמו אותה בטקסי והסיעו אותה הביתה. ואני חייב להודות, כשהיא הייתה הכי שיקורה, היא שרה הכי יפה. עכשיו, קודם התעסקנו... אי אפשר להבין מזה שאם אתה שוטר, אתה שר יפה. דרך אגב, זה מין סטיגמה שמודבק ככה לאומנים בדרך כלל בדרום אמריקה. ככל שאתה יותר שיקור, אתה מנגן או שר יותר יפה. דרך אגב, זה לא נכון במציאות. קודם התעסקנו קצת עם היהודים, שגם כאן הדביעו את חותמם וחלק מהאוכלוסייה הדרום אמריקאית. עכשיו נדבר על המוסלמים. המוסלמים למשל יש להם מנהגים שזאת אפליה נטו, למשל בנושא הראשון שזה הפוליגמיה. פוליגמיה זה דבר שלא קיים באופן רשמי בדרום אמריקה, אבל במציאות יש המון המון
אנשים לפחות בכפרים ובמקומות הנידחים שבאמת הם חיים עם כמה וכמה אנשים. וזה דבר כאילו דה פקטו, אף אחד לא, גם כן לא מערר, זה מנהג שהולך ונעלם. הדבר שלא קיים בתרבות הדרום אמריקאית באף מקום, על כל פנים אני לא שמעתי, לא יודע, זה נושא של מילת נשים, שזה אחד המנהגים הברברים של אפליה טוטלית, וזה נעשה רק בגלל סיבה אחת, שלא רוצים שהאישה תהנה מיחסי המין, ופשוט מאוד היא הופכת לחפץ בידי הבעלים או המשפחה. גם כן הן לא זכאיות בתרבות הקודמת לגירושין או לירושות, אם כי מתפשטות האסלאם יש כמה דברים שסידרו אותם באופן חוקי, לכן היום פחות או יותר בחלק מארצות האסלאמיות המפותחות יותר, כל המנהגים האלה הולכים ונעלמים. וגם כמו ביהדות, אלה הם זכות מטעם האסלאם להיות מנהיגות או ליטול תפקידים בולטים, אם כי היום אנחנו כבר רואים בפרלמנטים השונים שיש בארצות ערב, שפה ושם יש אישה שיש לה זכות דיבור במעמד. עכשיו את השיר הבא אני רוצה לנצל גם כאישה מי שתשיר וגם כתגלית עבורי, וזאת ליאורה סימון, אותה זמרת ישראלית שהפיקה כעת סידי עם שירים של מרסדס סוסה. ומי שפחות או יותר מכיר את היצירות של מרסדס סוסה, אני רוצה להגיד לכם שכמעט אי אפשר לחוש בהבדלים מהותיים בשירה של ליאורה סימון. גם העיבודים המוזיקליים הם מצוינים, ואולי בגלגול השלישי, כאשר אני אחזור לתוכנית, אני אקדיש תוכנית שלמה לליאורה סימון. והפעם אנחנו נשמע שיר שנקרא הכל משתנה. משתנה הדבר לא אמיתי, ומשתנה הדבר האמיתי, משתנה האהבה, משתנה מזג אוויר, אז זה גם כן טבעי שאני אשתנה. Todo cambia. השבירה העדינה משתנה ומתחסנת, מתכוננת למחר. קמביה משתנה היום, קמביה משתנה מחר, האוויר והעולם, הירח והים, ומה שהיה היה, מה שלא יהיה אולי עוד יהיה, ואז תאמר לי, וזה לא יהיה מוזר, כי קמביה, טודו קמביה. חופשיות המחשבה, ואתה לא נשאר אתה, גם אני פה משתנה, משתנה כל העולם, כך שזה כבר לא מוזר. קמביה, טודו קמביה. Don't come.
נחרטים החברים וההורים מתמעטים ומתבגרים ואתה לא נשארת גם אני פה משתנה משתנה כל העולם כך שזה כבר לא מוזר קמביה תודו קמביה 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 אני מקווה שהקריירה האומנותית של יורה סימון תתפתח באותה מהירות שהיא הגיעה ל-CD הראשון שלה. מספרים אנשים, כולל זוהר אביטן שראו אותה בהיכל התרבות בתל אביב, שההופעה שלה הייתה טובה מאוד. בהחלט, אני מאשר. ראיתי אותה במקום אחר, אני לא זוכר איפה, לא בהיכל התרבות, באולם קטן יותר ואינטימי, ובהחלט היה מופע מרשים מאוד. אנחנו מגיעים עכשיו לנצרות, שזה הציבור המאמין הכי עמוק שיש והכמותי הכי גדול שיש בדרום אמריקה, וגם כן בנצרות קיימת אפליה ועדיין קיימת אפליה כלפי נשים. קודם כל דיוקן דמיוני שז'אן דה ארק, שהוא עלתה על מוקד באבון לבישת בגרי גבר וכפירה בעליונות של הכנסייה הקתולית, ומאות שנים לאחר מכן היא הוכרה כקדושת הכנסייה. בנצרות למשל יש כמה דברים שהם לא עושים כמו אצל היהודים, וזאת הפרדה בין נשים לגברים, אבל אתה לא תמצא מטיף דת או מישהו מעבר לאם בית או אם המנזר בתפקידים של נשים. היא יכולה להיות מטיפה אצל בנות בבתי ספר ומקומות מהסוג הזה. אבל יש שינוי מהותי היום בדרום אמריקה, בעיקר בכמה ארצות שנחשבות למתקדמות יותר, בראש ובראשונה בצ'ילה. שם לראשונה נבחרה אישה לתפקיד נשיאה, וזאת מישל בצ'לט או בקלט כפי שקוראים לה, ושם שברו כמה סטיגמות וכמה סיים. זאת האישה הראשונה שהיא נשיאה של צ'ילה. היא אימא לארבע ילדים ומארבע אבות שונים, ואף אחד לא מאיר הערה אחת. ואנחנו צריכים להבין שאנחנו נמצאים במדינה דרום אמריקאית, שמרנית לרוב, קתולית לרוב, ושופטים אותה בצורה הכי תאורה שאפשר לשפוט פוליטיקאי, על מעשיו, על הישגיו, וכו' וכו'. בארגנטינה, גם כנישה נבחרה לתפקיד נשיא, וזאת קריסטינה קירשנר, אם כי אני לא רוצה לגולל את כל הסיפור הפוליטי, רק את הקטע הזה של האישה שמגיעה לתפקיד בפעם השנייה. כי הראשונה שהגיעה לתפקיד הייתה אשתו השנייה של פרון. והיום הנוער שומר בקפדנות בברזיל, באורוגוואי, בצ'ילו, בארגנטינה, ממה שאני יודע, על שוויון זכויות מוחלט בין בנים לבנות, עד כדי כך שכאלה מגזימות ואפילו רוצות להשתתף ב-50% בכל ההוצאות כשהם הולכים לבית קפה, כשהם הולכים למקומות בילוי וכו' וכו'.
אני חושב שלגישה הזאת אנחנו צריכים להצטרף ולתמוך, וטוב שאנחנו נשאר את זה גם כן לבנינו. עכשיו, מי שתשאיר עכשיו זאת אותה קרמלה האגדית שהשתתפה במלחמת האזרחים ביחד עם פאקו איבאניס, אז הוא גם כן קריירה אומנותית לא רעה, והיא שר השיר שקוראים לו פרטידה. La frase de un adiós cuando vaya a partir será un momento triste y cruel que a mi corazón latir. La pena de una ausencia que es más dura que el morir. No sé cómo podrán mis labios pronunciar la frase de un adiós cuando vaya a partir. Será un momento triste y cruel que a mi corazón latir. La pena de una ausencia que es más dura que el morir. Tomo consuelo antes de partir para sentirme dichosa, dulce bien y mitigar el dolor que hace sufrir a mi alma que te adora, delirante y fiel y que se siente lacerada del dolor por una ausencia triste y cruel. Qué duro es el destino alejándome de ti. Tomo consuelo antes de partir para sentirme dichosa, dulce bien y mitigar el dolor que hace sufrir a mi alma que te adora, delirante y fiel y que se siente lacerada del dolor por una ausencia triste y cruel. Qué duro es el destino alejándome de ti. No sé cómo podrán mis labios pronunciar la frase de un adiós cuando vaya a partir. Será un momento triste y cruel que era mi corazón latir. La pena de una ausencia que es más dura que el morir. No sé cómo podrán mis labios pronunciar la frase de un adiós cuando vaya a partir. Será un momento triste y cruel que era mi corazón latir. La pena de una ausencia que es más dura que el morir. Tomo consuelo antes de partir para sentirme dichosa, dulce bien y mitigar el dolor que hace sufrir a mi alma que te adora, delirante y fiel y que se siente la sangre del dolor por una ausencia triste y cruel. Qué duro es el destino alejándome de ti. Tomo consuelo antes de partir para sentirme dichosa, dulce bien y mitigar el dolor que hace sufrir a mi alma que te adora, delirante y fiel y que se siente la sangre del dolor por una ausencia triste y cruel. Qué duro es el destino alejándome de ti. יפהפה. קרמלה בכלל יש לה המון לעיתים. ו... זה למשל, יש לו ביצועים מוכרים בעברית. כן, אבל אני רוצה שאנחנו לא ניתה. המקור הוא לא המקור שאנחנו שומעים אותו פה בארץ. ובסוף, אם ייוותר זמן, אז אנחנו עוד נשמע את קרמלה בעוד שיר או שניים. טוב, אני פשוט מאוד רוצה, בוא נאמר, להשלים איזה נושא בקשר לאפליית נשים, וזה בכלל ביבשת שלא נוגעת במנהגים שלה לדרום אמריקה, אבל כדאי לציין שגם בסין למשל, היו מנהגים מאוד מאוד אכזרים כלפי האישה, כמו לקשור להם את הרגליים בגיר צעיר על מנת שלא יתפתחו, והם חשבו שזה גורם לאירוטיקה ולגילוי הגבר. בעוד ובכלל היה טקס האכזרי ביותר, כשהבעל היה נפטר, אז היו הורגים את האישה, כי הם היו מאמינים שהאישה הייתה מלווה ומבדרת את הבעל בדרכו האחרונה. וביפן בכלל המעמד של האישה היה מעמד נחות שבנחותים, ולאישה בכלל שהייתה בוגדת לבעל היה זכות לרצוח אותה במקום, אבל לא היה מותר ללכת עם גיישות ועם כל מיני יצורים מעולם התחתון. אני באמת לא רוצה לסכם, כי עוד רוצה להתייחס בפרק הבא לקיבוץ, מעמד האישה בקיבוץ, ואני שוב פעם חוזר ואומר שאנחנו חייבים לבדוק את עצמנו מדי יום, מה אנחנו עושים על מנת לנסות ולהשוות את המעמד של האישה והשוויון של האישה עם הגבר. אנחנו כעת נשמע זמרת ענקית,
שלכל הדעות הצליחה בכל העולם. פה בארץ אני חושב שפרט לכל הנגב 106.4 FM לא ישמיע אותה, וזאת ג'ינה מריה הידלגו. ואני דווקא רוצה להשמיע את הגדולה של הזמרת הזאת בקונסיירטו דה ארנחואס. כל כך קצר. זאת תקלה בהקלטה, ואני מבקש לפצות את המאזינים בשיר נוסף של ג'ינה מריה הידלגו, כי זה חבל להניש אותם, ואני מציע שנעבור לערוץ הבא אחריו, וזה קונצ'רטו לכל אחד. באיזה מהדיסקים? בדיסק של ג'ינה מריה הידלגו. ומה המספר? הבא אחריו. המספר זה היה מספר 8-9. הנה. Thank you.
מדהים. הלכה לעולמה לפני כ-7-8 שנים. היא הייתה כוכבת גדולה באירופה וכמובן גם בארגנטינה. אני רוצה אולי לנסות ולסיים את הפרק לציון יום האישה הבינלאומי עם משהו מכאן שלא שייך לדרום אמריקה, וזה מעמד האישה בקיבוץ. מאז שהקיבוץ נוסד, נשמר על שוויון, אפשר לומר, כמעט מוחלט בין המינים, אולי בגלל הנסיבות, וכולנו יודעים את ההיסטוריה של הקיבוץ, שקמו והיו צריכים לחלק את העבודות ואת הייצור ואת השירותים וכו' וכו'. אבל בשנות ה-70 המוקדמות, על כל פנים מהניסיון האישי שלי במפלסים כחבר קיבוץ, התחילו לנשוף כבר רוחות אחרות. למשל, היה משהו שכולנו חשבנו שזה הישג סוציאלי, וזה לתת לאישה לעבוד שעה פחות, כי לקחו בחשבון שהאישה צריכה לעבור הביתה, לנקות, לקבל את הילדים וכו' וכו'. וזאת הייתה החלטה שגויה ומפלה, כי לפי דעתי ההחלטה הקורקטית, הטובה, הייתה צריכה להיות שאחד מבני הזוג משתחרר שעה קודם מעבודה, על מנת לבצע את עבודות הבית. אני חייב לציין שלא כולם ניצלו את הדבר הזה בצורה הזאת, אבל היה חלק גדול שהיה מאוד שמח בדבר הזה, ואחר כך בכלל זה נהפך לעוד יותר גרוע, כי גם כן בנות לא נשואות ניצלו ולחצו על מנת לקיים את ההחלטה הזאת. היו המון נשים שלא הסכימו בשום פנים באופן, כי הם לקחו בחשבון שהעבודות שלהם הן לא פחות חשובות ומועילות משל עבודות הבנים. עם הזמן הנושא הלך ועוד ידרדר יותר, כי כשהתחילה ההפרטה התחילו בישולים בבית, וחלק מהנשים ראו את זה, את הגשמת האימהות, בעלת הבית וכו' וכו'. לכן דבר שהיה צריך להיות הישג, לפי דתי, היה רחוק מלעבוד הישג. אני רוצה להשמיע כעת אולי קטע קטן מהזמרת שהשמענו לפני כמה זמן, אמא סומק, בחלק או בשיר שנקרא צ'ה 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 צועני. צ'ה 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 קטנה. הקול המדהים של אמא סומק. אבל כיוון שעוד מעט מסיימת לנו השעה, אתה ביקשת לסיים עם מפגש פסגה. כן, שתי ענקיות של הזמר, לוחמות חירות, לוחמות למען שוויון המינים, מרסדס סוסה וג'ון באס, ששרות את השיר הידוע גראסיאס א לה וידה, ביצוע משותף. סניורס י סניורס, מרסדס סוסה.
gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. La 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 la, canta la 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 la. יש רגעים שבהם אתה רוצה לתפוס במחוג של הדקות ולעצור אותו. השיר כל כך יפה שאני מבקש ממך לזכור שאחרי החופשה נפתח עם השיר הזה. קודם כל אני מבטיח לעשות את העסק הזה, כי גם אני משוגע על השיר הזה. אני רוצה להודות לך זוהר, לתחנה, לאנשים פה באולפן שעמלו ועזו בהפקת התוכניות איפה שאני הייתי לפחות, ואני מבטיח שאני אגזור. מתי אני לא מתחייב? אנחנו ננדנד לך, כי הגבלנו את זה בעוד 3-4 שבועות. דוד ארץ, אשלי להודות לך על התוכניות המדהימות. אנחנו נמתין, נחזיק אצבעות, ואנחנו אומרים לך, יהיה טוב. אנחנו אוהבים את התוכניות שלך, וזה אומר שאתה תהיה פה מאוד בקרוב. תודה. תודה לרותם שושני, אסף נחמיאס, המנהל התורן שלנו הערב, אני זוהר אביטן. תודה לכם שהייתם איתנו, סוף שבוע נעים. סעו בזהירות.